בה"ד 1. טוב, ערב טוב לכולם. ובכן, כבוד הכוחות צה"ל נמצאים שם, השם איתכם, וכן גם אנחנו כאן הלומדים, אנחנו מגבים את צה"ל ונותנים לו כוחות והשראה להמשיך בפעולה הזאת עד שנכניע את כל אויבי ישראל ויהיה שלום בעולם, אמן כן יהי רצון. ובכן, הדרוש הזה, התחלנו אותו בשאר ההקדמות. רוצה להזכיר מדוע בליל הסדר, יציאת מצרים, מדוע אם כן הייתה ט"ו י"ד, מה המשמעות? אז לפי מה שאנחנו קראנו כאן בספר הזוהר, כי בט"ו הירח מתמלא. מה זה אומר שהירח מתמלא? מה זה אומר? כפי שידוע, הזכר נקרא על שם החמה והנקבה נקראת על הלבנה. ההתנהגות של החמה והלבנה זה התנהגות של זון בעולם הרוחני, כפי שהלבנה מתקטנת ומתגדלת, כך אותו דבר השכינה. אנחנו עד י"ד מותר לנו לברך ברכת הלבנה, אחרי זה אסור. למה? כי אז היא מתחילה ההתקטנות, אומרת שהיא נכנסת לדין, ואז אנחנו מפסיקים לברך על הלבנה. כן? כל הנושא של הלבנה זה להמשיך למוחין. אנחנו אומרים את זה, כל הכוונות שאנחנו מכוונים בברכת הלבנה זה להמשיך למוחין. אם כן, אז כשהיא גדלה בליל י"ד, בשיא שלה הייתה גאולה במצרים. עוד דבר הולך ביחד עם ההגדלה הזאת, זירנפין, גם הוא, אם הנקבה גדלה, ודאי שגם הזכר גדל אותו דבר, גם הוא נגדל. לא ייתכן בחיים שהנקבה תגדל והוא לא יגדל. אז משמעות חייב להיות שיש, אפשר להגיד, הקבלה. אני קורא את הדבר הזה על מנת להכניס את כולם, מי שלא היה בשיעור האחרון בשאר ההקדמות. ובכן, כתוב בספר הזוהר פרשת תצווה, כי בט"ו לירח סיהרה בארמית, שזה ירח, קיימה בשלמות, היא נמצאת בשלמות. זה התקופה של ט"ו, ודאי ט"ו שהם 5 על 10, כלומר יודקה, הגיעה לדרגה הגבוהה ביותר. והביור הוא כי הנקבה היא פרצוף שלם,
שבה בשיעורה מן החזה ולמטה. בזר הפנים, ועדיין יש למעלה מן 10 ספירות שהסברתי. יש מציאות של הנקבה, כאילו ביחס לזירנפין. אם אנחנו מדברים על זירנפין שיש לו כחב, חסד, גבורה, והנקבה מתחילה מהתפארת, נצח, עוד יסוד, וכאן הנוקבה. אז מה שאנחנו רואים, 5 האלה לא מאירים לה. היא מקבלת, אמנם יש לה שלמות מהתפארת, תני, כל התני שלה היא שלמה, אבל מהכחב, חסד גבורה, היא לא מקבלת כלום. זה 5 הספירות הראשונות. למה? אז הוא מסביר. ואתה שאלת, יש לה 5 מלבד, זאת אומרת, יש מציאות שמקבלת גם שהם ככה בחסד גבורה, ואז עבדיה סיירה בלתי באלו השלמות. כאשר נגדלת עוד עד מקומה, הנה לוקחת איתה 5 שהיו בתחילה על 10 שבה. כאשר נגדלת עוד, זאת אומרת עד מקומה זה הכתר של זה, שווה בשווה, הנה לוקחת כמה 5 שהיו בתחילה על 10 שבה. אתה שאלת, יש לה 5 ההם, מלבד 10 ראשונות שבה, וזו 15. אז זה התות. אז אם כן הירח אם כן עולה, שכאן זה נקרא 10 ימים, מהאזור הזה כולו יקרא 10 ימים, וה10 האלה יהיו 5 ימים, ואז ביחד זה יהיה ט"ו, י"ק, 15. וזה היום הזה שהגיע, כלומר, הגיעה הנקבה בגדלות שלה עד הכתר שלו, שווה בשווה, ואז זה הזמן של הגאולה. למה זה חשוב לנו שהנקבה תגדל בשלמות כזאת, ואז הדבר הזה יביא לנו גאולה? למה לא בצורה אחרת? למה אנחנו חייבים? האם אנחנו תלויים? ובכן, התשובה היא פשוטה. אנחנו נקראים ילדי השכינה. בנים אתם להשם אלוהיכם. אנחנו בנים של השכינה, היא הולידה את הנשמות שלנו. מחר שהיא הולידה את הנשמות שלנו, אז אנחנו עובדים איתה, עם השכינה, עם כף אל כף. כלומר, אם היא גדלה, אז האמא שלנו, יש בה ערך גדול, יכולה להוציא את הבנים שלה. זה כל הכיוון. זה כל העניינים. אז אם כן, ואז היה ליל ט"ו לחודש, וקיימה סיירה בשלמותה, ואז אכלו את הפסח, וכאן קיבלו מוחין. זאת אומרת, עד היום הזה, עם ישראל לא קיבל מבריאת העולם, עד הנקודה הזאת של יציאת מצרים, עם ישראל לא קיבל מוחין. לא קיבל. נכון, הם לא היו קיימים. אתם צודקים. הם לא קיימים. עם ישראל לא היה בעניין הזה של, כאילו, אין עדיין עם ישראל. אברהם, יצחק ויעקב היו, 70 נפש היו, אבל עדיין עם ישראל לא היו. אז ממילא בדיוק כך, אם עם ישראל לא היו, אז גם השכינה כאילו לא הייתה. לא היה לה קיום. אז היה לה, בואו נאמר, תלת גאותלת, זה עיבור, אבל לא יותר מזה. גדלות היה לה רק בליל הסדר. ליל הסדר, שזה ט"ו. אז זה הזמן. מה זה אכלו פסח? אכלו פסח, הכוונה, הפה שלהם סח. זאת אומרת, עבדות אסור לעבד לדבר. אין לו רשות לדבר.
ובליל הסדר, אז והגעת לבנך ביום ההוא לאמור. כלומר, כן, יש מציאות שאין דבר כזה. יפה. מי גרם שעם ישראל יהיה בן חורים, שיכול להגיד מה שהוא רוצה? זה המוחין, האורות בקעו לו את הפה והורידו מוחין לשם. אם כן, אנחנו אומרים, וזה הטעם שאנו אומרים הלל גמור בליל פסח. למה אנחנו אומרים הלל גמור? כי הנקבה נקראת אדני, שהיא בגימטריה הלל, נגמר קומתה. אחר ליל ראשון של פסח חזרה להירן כבתחילה. ולכן אין אומרים הלל הגדול בשאר ימי הפסח. אחר כך, כשנבנה בית המקדש ראשון בימי שלמה, אז אפילו בימי החול, זאת אומרת, הלל, מה זה אומר לי הלל? הלל זה אומר לי שהנקבה, הלל זה גימטריה אדני, זה כנגד השכינה. הלל זה אומר שהיא גדלה בצורה גדולה מאוד. אכן היא משבחת. אכן אנחנו מהללים. אנחנו מהללים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו מהללים את הקדוש ברוך הוא, כי זה קיבלנו מוחין גדולים. זה כל העניין של ההלל. ובכן, ועוד דבר חשוב. כשנבנה בית המקדש ראשון בימי שלמה, אז אפילו בימי החול הייתה עמו פנים בפנים. תמיד, מבחינה השלישית. אנחנו כבר דיברנו על העניין, מה קרה בימי שלמה. בימי שלמה, אם כן, הוא זכה לבנות את בית המקדש, ששם גרם לזון להפוך פנים פנים. גרם לזון להפוך פנים פנים. המציאות הזאת של המשכה, המוחין, פנים בפנים, מבחינת הדלת משתמשים בכתר אחד. זאת אומרת, הם הגיעו לדרגה, שניהם, זה ונוק, הגיעו לדרגה שווה. זו כל התכלית. התכלית להביא את עם ישראל, את הזון שיהיו שווים, ואז אנחנו מושכים כמות של מוחין שווה, זה בשבילנו, זה תמיד טוב. אז זה נקרא פנים בפנים. אבל פעם תמיד בבחינה השלישית, כמו שהייתה בתחילה בימי השבת. ואומנם אם הייתה עם פנים פנים מבחינת הערבים משתמשים בכתר אחד, שניהם שמשתמשים בכתר אחד, לא היה עוד שום גלות ולא הייתה שולטת בהם שום אומה ולשון. לכן הרב אומר, אם היו ממשיכים בבחינה הזאת בימי חול, כן, אם כמו שהייתה בשבת, הזאת שהפכו פנים, אז נגמר. זה התכלית שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו דיברנו הרבה מאוד על זה. אנחנו צריכים להביא את המצב של זון שיגיעו שווה בשווה שהם משתמשים בכתר אחד, ואז שום אומה בעולם לא תוכל לשלוט בעם ישראל. למה? כי נפתח הברז, הצינור נפתח ומזרים כל הזמן יש אורות, יש סביב זון, כל הזמן. האורות הללו ממשיכים לנו שפע גדול. רבותיי, הבעיה שלנו הכי גדולה זה שפע. תמיד הייתה לנו בעיה בבחינה הזאת של השפע. הפרנסה שלנו הייתה קשה בעולם הזה שלנו. הזהות היהודית הייתה קשה. כל אומה יש לה את הזהות שלה בקלות. מי מאיים על ההודים שהשתנו? מי מאיים על המוסלמים שהשתנו בעולם? או על הרוסים? או על לא יודע מי? או האנגלים? אף אומה. אנחנו העם היהודי היחידי שמשתדלים כל אומות העולם להביא אותו למצב של או לנצר אותו או לאסלם אותו, כל הדברים הללו. למה? מה יש? זה שאנחנו שואלים את זה על פי הקבלה. מה אומות העולם רוצים מהזהות שלנו? למה הזהות שלנו אנחנו צריכים לשמור עליה במלחמת קיום? אנחנו ממש נלחמים על היותנו יהודים. כולם בלי יוצא מן הכלל, אומה כזו קטנה, מאיימת, תקחו בזמן, נניח שאנחנו מדברים על זמן הנאצים מחשמם וזכרם.
מה איימנו על הנאצים? מה איימנו על העולם? אנחנו מאיימים על העולם? קודם כל לא היינו בלי נשק, בלי שום דבר. איזה איום התהווה בעולם מהעם היהודי? זה לא רק הוא, גם בזמן האינקוויזיציה, הספרדים, גם בזמן כל הפוגרומים למיניהם ברוסיה. מה איים העם היהודי? אפילו היום, אנחנו מאיימים על איזה עם? אנחנו מאיימים על איזה עם? שום אומה. כולכם יש לכם את מה שאתם עושים. אלא מה? חייבים להגיד את הדבר הזה. אנחנו אומה שמאחורי הקלעים, כל אומה יודעת שאנחנו, הייחוד שלנו, זה הקשר שלנו עם האלוקות. להם אין אלוקות. וזה גורם להם, הקנאה, השנאה, ככה הגמרא אומרת. ברגע שקיבלנו תורה, ירדה שנאה לעולם. הם פשוט שונאים אנשים כמונו, לא בגלל שיש טעם כלשהו. מדוע פרעה הפך את עם ישראל לעבדים? מה עשינו לו? מה איימנו עליו? מה לא נשק ולא כלום, שום דבר. לא כסף ולא כלום. היינו אנשים רגילים. אז למה אומות עולם? למה פרעה צריך לעשות לנו? אני אסביר לכם. כי הכל תלוי בהמשכת המוחין שאנחנו ממשיכים. כשאנחנו ממשיכים מוחין, אנחנו מוארים, אולי אנחנו לא מרגישים, אבל בעולם הרוחני הם רואים אותנו. אין אדם שלא רואה אחד את השני, גם הגויים רואים אותנו, וזה מפריע להם. האור שלנו, אמרו את זה פעם אחת, אני דרשתי באיזשהו מקום, והיה איזה גר נוצרי, אדוק, שהיה כומר, הוא אמר שהכמרים, היה בכנסייה, היה בית כנסת ליד הכנסייה, והיו יושבים בגג, כל ליל שבת, היו יושבים הכמרים בגג, והיו מסתכלים על היהודים, היו אומרים, תסתכלו איזה אורות מקיפים, היה להם, לעם ישראל שנכנסים בית כנסת, ליל שבת ויוצאים בית כנסת, היה להם הילה, והם ראו את זה. הכמרים האלה ראו את זה, כך הוא סיפר. רבותיי, זה מה מרגיז אותם, גורם להם קנאה, אותו דבר, אל תחשבו שהמוסלמים לא אותו דבר, גם אותו דבר. כי אצלהם יש קוראן שהוא שקרי, לנצרות יש ברית שהיא שקרית, אז זה גורם להם קנאה. במקום לשבת וללמוד, להגיד לנו בואו שבו תלמדו אותנו, יש לנו 7 מצוות בני נוח, תלמדו אותנו, אנחנו רוצים לדעת את כל התורה שלי בנושא. והיה שלום על העולם. במקום זה לא, במקום זה הם פשוט נלחמים נגדנו. אז הוא אומר הרב, לא הייתה גלות, אמנם אם הייתה עמו פנים בחינה משתמשים, ששניהם משתמשים בקדר אחד, לא היה עוד שום גלות, ולא הייתה שולטת בהם שום אומה בלשון, ולפי שאם בבחינה השלישית עדיין יש בה חיסרון, וצריך להינק ממנו, ולא נתבטלו הקליפות לגמרי. זה עוד דבר. הם נבראו הקליפות שהם הפך מעם ישראל. הקליפה למשל דוחה אור. האור בא אליה, היא דוחה אותו. יש דבר כזה. בעולם החומר יש קליטת אור ויש פליטת אור. הלובן, דוגמה, הלובן בולע אור. השחור קולט אור. אז מה שקורה הוא שהם רואים שהם לא פולטים את האור, הם לא יכולים לקבל את האור, וזה גורם להם קושי בעולם הרוחני. הם לא יכולים לחדור לעולם הרוחני, הם לא יכולים לשמש במלאכים, הם לא יכולים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כמו למשל בלעם הרשע, שבכל אופן בא אליו בצורת מקרה, אין להם נבואות. דרך אגב, בכל הברית החדשה, כל המוסלמים, אין להם נבואות, יש להם רק אחת. יש להם נבואה אחת של חורבן העולם, גם המוסלמים, גם הנצרות, שהם יהיו המשיחים של העולם. הם יבואו ויגלו את העולם מהמצב הזה. ועל ידי מה? על ידי השמדה.
זה הטיפשות. על ידי השמדה, הם נקראים מגדון, אני חושב, אם אני לא טועה, הנצרות, זה קורא לזה מגדון, והמוסלמים, יש להם עוד איזה שם של השמדה של העולם, בשביל שהם, למה למשל האיראנים מחפשים את האטום? האיראנים מחפשים את האטום בשביל להשמיד את העולם, בשביל לקיים את המצווה שלהם, של השמדה. הם רוצים, אצלם זה מצווה להשמיד את העולם. תבינו את הדבר, זה מחוקק אצלם. זה כתוב אצלם כמצווה. נו, שימו לב, אנחנו יש לנו מצווה לבנות עולם. לא להרוס עולם, לא להחריב עולם. להם יש מצווה להחריב עולם, יש להם מצווה. האיראנים, יש שיעים ויש סונים. אז כנראה השיעים, יש להם, זה חיזבאללה וכל אלה, חיזבאללה למה נלחם נגדנו? בשביל מה? בשביל מה? מה נותן לו המלחמה הזאת נגדנו? זה הדת האמונה שלהם. לדת החמאסניקים אותו דבר, הם אותו קטגוריה כמו השיעים, כמו החיזבאללה וכמו האיראנים. החמאסניקים גם הם אותו דבר. אלה מאמינים באמונה שלמה של להחריב, להרוס. אין להם משהו אחר. יש להם אמונה להרוג אותנו, להשמיד אותנו. מילדות, בגן ילדים כבר מאמנים אותם, מלמדים אותם, תהרגו יהודים. תהרגו יהודים, זה מצווה, יש לכם מצווה להרוג, ויש להם את הג'יהאד, יש להם את הג'יהאד, ויש להם גם מה שנקרא כאילו, הם מוכנים להתאבד על מנת לקיים את המצווה שלהם. זה דבר הזה. ממה זה? זה עולם הקליפות. הם חיים בעולם הקליפות שהם דוחים אור. אין להם כלים לקלוט אור. אין להם את הכלים האלה. עם ישראל מוכן ללמד אותם. אנחנו מילדות, ברגע שאנחנו עושים ברית מילה מגיל 8 ימים, הופכים להיות כלי, לנשמה יוצאת דרך היסוד, מקיפה אותנו, והיא כלי לקבל. מה קורה היהודי? בואו נסביר לכם. זה חובה שאתם תדעו את הדבר הזה, כי הדבר הזה מה שמלמד אותנו. הנה, אנחנו נמצאים, אם כן, היסוד שלנו, ויש לו אורלה, זה פקק, ועכשיו זורם אור לתוך היסוד, אפילו מגיע עד האורלה, ועכשיו שימו לב, שאנחנו חותכים, גוזרים את האורלה, מורידים אותה, אז מתגלה היוד של אבא, יסוד אבא, ומוציא אור דרך המלכות, מוציא אור ומקיף את היהודי, ואז זה הופך להיות כלי לקבל נר חי. הילד מגיל 8 ימים, ברגע שאנחנו חותכים לו את העורלה וקוראים לו בשם, אז אנחנו אומרים לו בדמי חיי, ומכוונים על מיתוג 4 בנים, זה נקרא בסוד 5 חסדים שהיו בתוכו, 5 גבורות שהיו בתוך היסוד, התמתקו, ואז הוא הילד מוקף אור של הנשמה מקיפה אותו, זה אור מיוחד, ומקבל את הנר החי שלו. היסוד, למה הוא קדוש ויקר? בגלל שהוא כלי לקבל נר חי. ברגע שאנחנו כלי ראוי לקבל נר חי, אז אנחנו מהירים בעולם הרוחני. כל יהודי שעשה ברית מילה, אז הוא מקיף אותו אור החיה היחידה, והוא יכול לעלות בשלבים למעלה. אבל, אם כן, הבעיה שלנו, סוד הקליפות האלה, הוא אומר הרב, אם כן, שהיא בבחינה השלישית עדיין יש בה חיסרון, חייל לנהוג ממנו לא נתבטלו הקליפות, לגמרי, כיוון שחטאו, גלו, ודע, כי קודם בית ראשון, נתווסף גם כן אור גדול בזעיר אנפין, והוא כי בתחילה העיניים של אמא שבתוכם המוחין של זעיר אנפין לא התפשטו בו, רק דרך אגב. מה שאני סיפרתי עכשיו כרגע של מציאות היסוד הברית מילה, זה דבר ראשון.
דבר ראשון, משה רבנו, מה עשה לעם ישראל? במצרים. עשה להם ברית מילה. דבר ראשון עשה ברית מילה. ואז כל יהודי, הוא עשה גם לערב רב. הוא עשה לכולם. ואז הוא גילה את האורות שלהם, והם הפכו להיות כלים לנר הנחי. הנר הנחי התחילו להעיר ביהודים, והם המשיכו את המוחים. עכשיו שימו לב איך נכנסו המוחים. היה להם אורות. קודם כל הברית גילתה את האורות. עכשיו אכילת פסח, אכילת קורבן פסח, זה כנגד אימה, מוחין דאימה, ואכילת מצות, הם אכלו חייבים לאכול מצות. אני כבר יקדים לפני פסח, בפסח נלמד בחודש הזה, יש לנו דבר אחד, מה שנקרא מצות, ויש לנו קורבן. ויש לנו חוץ מזה מרור. מה זה ארבעת הדברים הללו? המצות ממשיכים, מוחין, בנאי, נצח, הוד, יסוד, דאבא, ומגדל לנו, מגדל לזה את מוח החוכמה. ואימא, שזה הקורבן, זה נקרא אימא, היא מגדלת לנו את מוח הבינה. והמרור, כנגד, המרור, אם כן כנגד הקרפס דרך אגב, אולי יותר נכון נגיד שזה הקרפס, אז בואו שנייה אחת נסדר את זה, ואז אנחנו מכוונים בקרפס שהוא נמשך הדעת, החוג. זה כל ליל הסדר. כל ליל הסדר אנחנו ממשיכים. הקורבן כנגד היין, כי אנחנו לא מקריבים קורבנות, אז תקנו יין. המצות נשארו מצות. מיציאת מצרים ועד היום, המצות זה יהיה אבא, היין תהיה אימא, והקרפס קטנות. אז שוב, אז זה מוח החוכמה, מוח הבינה, מוח הדעת. זה מה שהמשכנו. זה מה שאנחנו ממשיכים. אתם רואים בשלושה דברים הללו, זון מקבלים מוחים. והוא מסביר את זה. כי בתחילה הנאי של אימא, שבתוכם המוחין של זה, לא נתפשטו בו רק עד ההוד. הראשון של זמן היניקם, כן הודעה, כי אימא עד הוד התפשטת. הנה, כשנגדל עלה ההוד הזה ונעשה גבורה. לכן הדרך הזה בכל הנאי, שנעשו חסד גבורה תפארת, ואחר כך התווספו בו בני חדשים. אני רוצה להסביר את ההגדלה של זעיר אנפין. ההגדלה של זעיר אנפין, לא דיברנו עליה הרבה, אבל זעיר אנפין מתחיל כמובן בו"ק, שהוא חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. הוא ו"ק, ואז יש לו הגדלה שהחסד והנצח כן עולים בשלישים האלה בנאי דאימה. זה, אולי נעשה את זה יותר טוב. הנה, אנחנו רואים שזעיר אנפין יעלה מפה בנצח, חסד ונצח, וכאן גבורה והוד ותפארת ויסוד. ככה הוא מתחיל, זעיר אנפין מתחיל בו"ק הזה, ואז הוא עולה וזוכה לחב"ד הזה. ככה הוא גודל בפרקים. יפה, נעשו חסד גבורה תפארת, ואחר, אם כן, כל הנאי שנעשו חסד גבורה תפארת, הנאי עלו לחגת, וחגת לחב"ד, וגילו את החב"ד שלו. ואז אחרי שגילו את החב"ד, יצאו נאי חדשים. מי אלה הנאי חדשים? זה אימא. הנה אנחנו בעצם רואים את כל ליל הסדר, את כל הגאולה. מהי הגאולה?
הגאולה היא תהיה בסוד שזעיר אנפין, ונק, גדל לחב"ד, מלביש נהי דהימה, זה סוד נהי דהימה, ואבא, נהי דאבא ואמא. זה בעצם, אתם רואים את זה, זה סוד הגאולה. זה סוד הגאולה שהעם ישראל מקבל מוחין דחוכמה ומוחין דבינה ודעת חב"ד. זהו, לנו היום, אם אתם מסתכלים עלינו, אם אתם תסתכלו על עצמכם היום, אין לנו חב"ד. אין לנו מוחין, אנחנו רק בימי שבתות ותפילה. וגם תפילה בשבתות, ואחר כך מסתלקים המוחין, ולא נשארים לנו המוחין, וזה אחד הבעיות הקשות אצלנו, ודיברנו על זה הרבה פעמים, שעם ישראל לא נשארים לו המוחין. אם היה נשאר המוחין, היו נשארים המוחין, הייתה גאולה שלמה. הנה, אנחנו ממשיכים. אם כן, וכן על דרך זה, בכל העני שנעשו חסד גבורה, תפארת, חיירן ועשו בוני חדשים, כנודע בסוד כונן שמיים בתבונה, ונמצא כי הוד דהימה נתפשט גבורה, שבו הנקרא הוד ראשון, אחר כך בבית ראשון נתפשט עוד למטה עד ההוד השני שנעשה מחדש, כלומר נאי החדשים, כן? ובזה תבין למה בית ראשון הוא בה' עילה, בית שני הוא בה' תתא, משמע מי יותר גדול, בית ראשון או בית שני? אנחנו רואים, בית ראשון הוא בעילה, זה היה דרגה גבוהה מאוד, בית ראשון, הרבה יותר גבוה מבית שני. בית שני כבר יותר פגמו, ואנחנו אחרי הדבר הזה פגמנו עוד יותר. עכשיו אנחנו בגולה, עוד יותר גרוע, עוד יותר מציאות גרועה יותר. זאת אומרת, הדורות הלכו עד שאנחנו נקבל את הגאולה. עד שאנחנו נקבל את הגאולה, אז רק אז יומתקו הדינים סביב עם ישראל, כמו שהוא אומר. והוא לפי שבית ראשון פשטה האמא עד ההוד האחרון דזה, שכנגדו מוח הבינה של הנקבה. זאת אומרת, חסר עוד מה חסר לנו, מתחת לזעיר אנפין, קיימת הנקבה. אחרי שזעיר אנפין מקבל את החב"ד על ידי נאי דהימה, הנאי דהימה ממשיכה לרדת, ממשיכים להתפשט, אנחנו ממשיכים אותם. מזעיר אנפין ממשיכים אותם על ידי התפילות, על ידי קריאת שמע, על ידי שבת, כן? אנחנו ממשיכים את הנאי דהימה שהתפשטו עד הנוקבה, שגם היא תקבל את המוחין. זהו מה שהוא כותב כאן. בהיותה למטה מן החזה. ולכן הייתה גם הנקבה הנקראת בית יונקת אור אמא, הנקראת הילה, אבל בבית שני לא התפשטה אמא, רק על הגבורה הנקראת עוד ראשון, כמו שיתבהר. כיוון שאין המלכות יונקת מן אמא הנקראת הילה, לכן נקראת תתא. הנה, אנחנו זקוקים למוחין של אמא שהתפשטו עוד יותר. כל העניין שלנו, הקשיבו טוב, אנחנו אמורים להמשיך מוחין. זה הגאולה שלנו. עוד פעם, חוץ ממה שאנחנו מדברים על המידות וזה, על העוונות, זה עוד עניין. עזבו את העניין הזה. אבל יש עוד דבר הכי חשוב, זה המשכת המוחין. המשכת המוחין, זה אומר לימוד תורה, זה אומר מצוות, זה אומר שבת, זה אומר חגים, זה אומר הרבה דברים. אם כך, אם אנחנו לא מקיימים את זה, עכשיו תשאלו אותי, תגידו לי, מה, אנחנו לא שומרים תורה ומצוות? שומרים. אלא מה? החישוב של הקדוש ברוך הוא, יכול להיות שאנחנו באמת סיימנו את התפקיד, יכול להיות. אני שמעתי את הרבי מלובביץ' 20 פעם, הוא אומר זהו, נגמר, הוא אומר זהו, המשיח קמין, זהו, לא נשאר, הוא כל פעם היה אומר, נשאר כפתור, נשאר זה, כל הזמן היה אומר את הדבר הזה. משמע שהם ראו שזה את הסיום. יכול להיות שהיה סיום, אלא מה? אנחנו לא זוכים לראות את הדבר הזה. אולי
אולי יש איזה, באמת, יכול להיות שנשאר איזה ליטוש אחרון. יכול להיות. כי מה שאנחנו רואים פה, הוא אומר מפורש, תתה, זאת אומרת המלכות, צריכה לקבל את המוחין דימה, טעם אחר, כי בית ראשון עלתה בקבע פנים, בחמש ראשונות דזה, אשר שם מתפשטת אימא באלו החמש ראשונות שבו, ולכן נקראת הנקבה העילה. אם לסיבת עלייתה בחמישה הראשונות, זה מה שדיברתי שיעור אחרון. מה דיברתי שיעור אחרון? לכן רבותיי, שיעור אחרון, הראיתי את הגדלת זון, ואמרתי באחד הגדלות, כן, שזון מגיע להיות אבא ואמא. זירן פי יגיע למדרגה של אבא, הנוקבה תגיע למדרגה של אמא, זאת אומרת, ו"ק עולים לזון. זה התכלית, חבר'ה, אני לא מוצא משהו אחר. הכללות ידוע, כי ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כלומר, יש לנו י"ק, יש לנו את הי"ק עצמו, ויש לנו את הו"ק. יש לנו את הו"ו וה'. יש לנו את הו"ו וה'. אז מי לא אומר את זה? שהו"ק האלה יעלו לי"ק, הם יהיו עוד פעם י"ק. אז זה יהיה ביום ההוא יהיה, אנחנו נקבל זון, שזה הזון, יקבלו מוחין, כמו, ואז יהיו בחינת, עכשיו הם נקראים זירנפין ונקראים נוקבה. ולעתיד שימשיכו, שיגעו לכאן, הם יקראו אבא ואמא. זה מה שאנחנו מחכים. אנחנו מחכים לרגע. עכשיו מה? שימו לב אני מפחד להגיד לכם את השלב הבא. אם זון עלו ליוד כאבא ואמא, והם הפכו להיות דרגת אבא ואמא, אנחנו איפה נהיה? לעולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ. נצר 200 עשה ידע התפאר. מה זה אומר? שעם ישראל יעלו דרגה של ו"ק. זה ככה יהיה, זה ככה. הצדיקים יהיו בחינת ו' והבינוניים בחינת ה', ואז אנחנו גודלים למדרגת זון. אתם יודעים מה זה אתם יודעים מה זה נקרא לגדול למדרגת זון? זה מדרגה שהיום היא משגיחה על כל העולם. זון, היום משגיחים על כל העולם. אתם מבינים איזה מדרגה הזאת? אנחנו אדם ישנים בעמידה. שמה שמחכה לעם ישראל, איזה מוחין מחכים. אני לא מדבר יום, כמו שאליהו אמר אתמול, אמר בשיעור. כבודו חוזר הרבה פעמים על אותו עניין, זה לא אני חוזר, זה הוא חוזר. זה ככה לומדים קבלה. אין דרך אחרת ללמוד קבלה. זה הדרך היחידה. ללמוד קבלה. וכל פעם מוסיפים עוד עניין חדש. ככה זה הולך. הנה, זה כאן אחד החידושים של היום, שזון עולים למדרגת י"ק, ועם ישראל מגיעים למדרגת של זון. וההשגחה של זה, הלימוד הזה, זה מחנך אותנו להבין מה זה נקרא להגיע למדרגת זון. אני אנסה, זה לא קל, אני אנסה, כן? להגיע למדרגת זון זה להבין את כל השפות של כל החיים בעולם, שפות של החיים. זאת אומרת, לדעת איך מדברים הכלבים, איך מדברים העופות, הדגים, גם צמחים יש להם שפה, וגם אבנים יש להם שפות. שפה הם מדברים ביניהם. גם האבנים מדברים. זאת אומרת, אבן כתוב כי האבן תזעק מקיר, וכפיס יעננה. כלומר, שלעתיד, עם ישראל יגיע לתובנות ענקיות. יש לזה, זה כתוב, לא? זה לא דבר שהוא מוסתר. זה הרי ידע את השפות. שפות של הבהמות, ידע עוד דברים, ידע שפת הנר, ידע שפת הנרות, הם מדברים, ידע את השפת העור שלנו, היה מסתכל על העור, היה רואה את האותיות, יש לנו עוד הרבה מה ללמוד, הרבה מה ללמוד, הרבה מה להבין, עם כוחות האמונה הזאת, עם כוחות המוחין שנמשיך, זה מה שיביא שלום לעולם.
המוחין יביאו שלום, לא נשק. היום למשל, כל העולם, אני אומר, כל העולם מטומטם, הורגים, מה אתם רוצחים? מה אתם הורגים אנשים? אתמול פרסמו שמתו 500,000 בינתיים בין אוקראינה לרוסיה. 350,000 מהאוקראינים, או לא יודע, משהו כזה, משהו דומה לזה, 350,000 מהרוסים מתו. והאוקראינים, לא יודע כמה, משהו כזה, קיסו משהו כזה, זה 500,000. אתם יודעים מה זה 500,000? שם ישמור. ממה זה בא? משנאה כזאת של בני אדם להרוג, לרצוח, כמויות אדירות של בני אדם, אתם משוגעים? מה זה? מה זה זבובים? שאתם הורגים? מה זה זבובים? זבובים לא הורגים כמות כזאת, אתה כבר מתחיל לרחם אפילו על זבובים, ופה לא. מה זה אומר? אין מוחין. אדם שאין לו מוחין, הוא מביא את המציאות הזאת, הוא גורם למציאות הזאת. השמדה? מה אתם מביאים השמדה לעולם? זה ועוד מאיימים. הקוריאנים, טיפש השמן הזה, מאיים על כל העולם. פוטין מאיים על כל העולם. מה אתם מאיימים על כל העולם? מה קרה לכם אתם? מה אתם מחפשים? אתם מחפשים להביא הרג והשמדה לבני אדם? למה? מה זה ייתן לכם? מה, חסר לכם אדמות? חסר לכם מקום לעבוד? תעבדו. גם זה מייצרים נשק 24 שעות, 24/7, מה עושים? מייצרים נשק, להרוג, פצצות. מה זה? זה בגלל חוסר המוחין. אני אומר לכם, אנשים דוחים. הגוי על אחת כמה שהוא דוחה מוחין. אני רואה אנשים נכנסים לזום, ואחרי 5 דקות, רבע שעה יורדים דוגמה. אני אומר, מה, שיעור כזה, $1 מיליארד שווה. אתה בא, דוחה, זורק את זה לכלבים? מה זה? זה עץ חיים. זה קבלה של הארי הקדוש שהוריד דרך אליהו הנביא. לא מתאים לך ללמוד. אם לא מתאים לך זה, אתה מהצד הלא נכון. אם אתה לא מתאים לך קבלה כזאת. אז כן, מה מתאים לך? אם הקבלה לא מתאים לך, תבדוק את עצמך מי אתה. אני אומר את זה בפעמים מלא. אני אומר את זה בפעמים מלא אנשים. לימוד קבלה אתה דוחה. אז מה נשאר? אם את זה אתה דוחה. אז אתה דוחה את כל המוחין האמיתיים בקדושה, זה קודש קדשים. אני בכל שנייה הוויה ברוך הוא. איזה לימוד יש לך שכל שנייה אתה אומר הוויה ברוך הוא? טוב, תראה לי גמרא כזאת, תראה לי משנה כזאת, תראה לי פירוש כזה, בכל התורה שלנו. שכל שנייה אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא. אני מדבר, מרגע שאני פותח את הזום, אני עד הסוף, עד שיורד, אני מדבר רק על הקדוש ברוך הוא. אני לא מדבר שום דבר אחר. רק הקדוש ברוך הוא. את זה אתה לא רוצה לשמוע. את בורא העולם אתה לא רוצה לשמוע. את ההוויה ברוך הוא. זהו, אם זה לא, אז זה כנראה משהו אצלך לא בסדר. תבדוק את עצמך. את הצינורות שלך הם מקולקלים מאוד מקולקלים. אם סיבת עלייתה ב5 ראשונות, סיבת עלייתה להתפשטות, ברבותיי תבדקו, תקראו, מילה במילה. אמא נקראת הילה, על מי אנחנו מדברים? על הוויה ברוך הוא. זה הוויה, כל שנייה אני מדבר הוויה ברוך הוא, כל שנייה. הילה, אבל בבית שני, שלא עלתה בי 100% למעלה, רק מן החזה ולמטה, פנים מפנים, כמו שהתבהר, לכן אז נקראת התתה. גם, כי אז שיעור קומתה בדלת תחתונות, תפארת נאי שבו, והנקבה עצמה היא מלכות שהיא חמישית אליהם, לכן נקראת התתה. אחר כך שנחרב בית המקדש, 2 מילים לפני שאנחנו עומדים לסיים. בורא עולם, הרי זה שייך לפרשת השבוע. הוא אומר, עשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. אני רוצה לשכון איתכם. פתחתי ליקוטי תורה של רב זלמן מלאדי, כן? ראש החב"דניקים, נקרא זלמן מלאדי. והוא כתב ספר ענק, שנקרא ליקוטי תורה אור.
ליקוטי תורה, האור הזה, הוא כולו קבלה, כולו קבלה. ואז הוא אומר, זה מפורש, מדוע הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה להיות איתנו, לשכון איתנו, מה יש בזה? מה יש בזה? הוא אומר, תשובה מדהימה, הוא אומר, יש לו תאווה כזאת, יש לו. זה פשוט, יש לו רצון גדול מאוד בורא עולם, לשכון איתנו. זה מדהים, מדהים. בורא עולם רוצה להיות איתנו, אז אנחנו צריכים רק להכשיר את עצמנו, לקבל אותו. מה קשה מזה? מה קשה, ריבונו של עולם, להתקלח? מה קשה ללבוש בגדים נקיים? מה קשה להניח תפילין? מה קשה להתפלל איזה שעה ביום? מה יש? לברך ברכות על כל דבר. מה קשה? ואתה מוכשר לאט לאט להיות כלי שההוויה ברוך הוא יאיר בו. מה אתה רוצה עוד מזה? כל הבנקים בעולם אפס לעומת בורא עולם. כל היופי בעולם שתשיג אפס לעומת היופי שהשכינה תיתן לך. מה עוד? מה אתה צריך? תבקשו. אז מה שאומר הקדוש ברוך הוא, ענו לי. מה אני חם? ענו לי. מה אתם חסרים? מה החסרתי מכם? נתתי לכם הכל. אני נותן לכם מה שאתם צריכים. ויותר מזה, ומעתיד נותן לכם עוד יותר. אז למה אתם לא הולכים אחריי? למה אתם לא הולכים? על מי אתם נשענים? על בורות נשברים, בורות ריקים. על מי אתם נשענים? בית ישראל. זה הטענה הקשה הזאת של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, תענו לי. אחר כך כשנחרב בית המקדש ראשון, נורא והיום לשמוע דבר כזה. איך אדם לא קם מהמיטה, קופץ, לשבת על הרצפה ולבכות ולהגיד, אוי, כמה אתה רחוק הקדוש ברוך הוא, איך החרבת, שרפת את היכלך בגללנו, בגלל הדבר הזה, ואיך אתה נעלם, מאיפה אתה היום? אתם יודעים, כל שיר השירים, לבכות, אם אני אספר לכם את הסיפור של שיר השירים, אתם תבכו כמו ילדים קטנים. איך הקדוש ברוך הוא אומר, איך הוא אומר, הוא כל הלילה מחפש את השכינה, מה היא אומרת לו השכינה? עם ישראל כאילו, רחצתי את רגליי, איך אחת הנפים. היא מספרת שהיא עלתה למיטה, והוא כל דודי דופק, הוא פותח, פתחי לי אחותי רעייתי עונתי תמתי, פתחי לי, אני כל הלילה כי ראשי נמלט טל, אני כל הלילה מסתובב, מחפש אותך, וכשאני מגיע אלייך ודופק בדלת, אני דופק בדלת ואני מבקש ממך. למי הוא מבקש? אנחנו הנקבה שלו, עם ישראל. פתחי לי אחותי רעייתי. מה אנחנו טוענים? עליתי על המיטה, אני לא יכולה, רחצתי את רגליי, הכרחת את ענפיהם. אם אני עכשיו ירד, אפתח לך את הדלת, אני אלכלך את הרגליים שלי. ואז סוף והמו עליי, קמתי אני לפתוח לדודי, ודודי חמק עבר. נפשי יצאה בדברו, ביקשתיהו ולא מצאתיהו. קראתי ולא ענני, אין יותר. זה מה שקרה היום, זה מה שקורה היום. אנחנו צועקים, ולא למה? כי הוא דופק בדלת. תפתחי לי. ואז מה היא אומרת? לא, אני עליתי למיטה לישון. עלית למיטה לישון. רחצת את הרגליים שלך. זה מה שאת אומרת. עם ישראל ככה אומרים לקדוש ברוך הוא. איך אני יקום? איך אני אתעורר? זה העניין. זה לבכות, לשמוע דברים כאלה. איך אנחנו מתרחקים מהשכינה, מהקדוש ברוך הוא. אחר כך שנחרב בית המקדש ראשון, חזרה כמו שהייתה ביציאת מצרים, בדור המדבר. בימי השבת הייתה פנים בפנים במדרגה השלישית, בימי האחרון חזרה אחור באחור במדרגה השלישית, שהיו 5 ראשונות שבו מהירים בה. וזאת סוד פסוק המדבר, המדבר הייתי לישראל. הנה הוא אומר את זה, כאילו הקדוש ברוך הוא טענה, אני כלום, אני שום דבר, למה אתם לא מתייחסים אליי? תראו מה שהוא אומר בורא עולם, למה אתם לא מתייחסים אליי? המדבר הייתי,
המדבר, הייתי, מה אני כלום? עם ארץ מאפליה, מה אני כלום? איזה מדינה שהיא אפלה, שחזרה בחורבן, ראשון כמו שהייתה בדור המדבר, מקום הקליפות. למה? למה אתם מחפשים ללכת למקום הקליפות? כל הטענה של הקדוש ברוך הוא, למה אתם מתחברים לעולם הקליפות ולא אליי? למה? מה יש לכם בדבר הזה? ואף על פי זה, על פי כן, זה נחשב לגלות. כפי שדור המדבר, אשר בתחילה בגלות, רבותיי, מה אתם חושבים שהיום? אני 1000 פעם אומר, מה אתם חושבים שהיום? אנחנו. רבותיי, אנחנו כמו במדבר, בגלות. זהו, אם אין הקדוש ברוך הוא איתנו, לא שווה שום דבר. כלום, שום דבר. אין אבא, אז מה יש? אז מה יש לנו? אם אין לנו אבא, אין שום דבר, אין כלום. אין לנו שום דבר. מה נשאר לנו בחיים? אם אין לנו אבא, למי אנחנו פונים? אם אנחנו מרחיקים את האבא שלנו מאיתנו, אז למי אנחנו? זה מה שהוא אומר. הוא אומר, לפי שדור המדבר שבתחילה בגלות מצרים, לא היו אל אור 5 ראשונים מאירים בה. כאשר יצאו, כן, ישראל ממצרים, העירו בה 5 ראשונות. לכן יש עתה תוספת אור גדול. יש לנו יכולת להמשיך אור גדול. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. תמשיכו את האורות האלה. ואפשר. רבותיי, אם אתם תראו שאני אלמד אתכם כוונות של פסח, אתם תראו, האורות הנפלאים האלה שהם ממשיכים בגרושים, בכלום. מצה ויין, כלום. מצה ויין, זהו. רק תשב, תאכל 4 כזיתון ושתי 4 כוסות מים, היין, ואתה יכול להמשיך עם כוונות כמו שצריך. למה לא רצים פה לשיעורים האלה אלפים? למה לא מקבלים מוחין ענקיים של האלוקות? למה? אני אומר, מי נדבר? אין לי מי לדבר. זה אלוקות בגרושים. בוא, רק כך. ולא מחשיבים אותו. הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא, מה הייתי כמדבר? אני כמו מדבר? מה אני? אצל לא מתייחסים אליו. לכן נחשב לגאולה, אז המשכת המוחים, אז זו נחשבת גאולה. נחשב כן לגאולה, ולא לגלות. אבל אתה בזמן החורבן, שתבינו, מי מוריד כזה אור? זה הארי הקדוש, הרש"ש הקדוש, רב חיים ויטל הקדוש, הרב דלרוזה הקדוש. כל הקדושי העליון הורידו את האורות האלה. תסתכלו, קדושי העליון, מה היו? משפחת אבוחצירא, כל הגדולי העליון, הבעל שם טוב הקדוש, כל אלה הורידו את האורות האלה, אבל אין מי שיקבל אותם. אם כן, אנחנו כאן מסיימים. אני רוצה לשתף אתכם. הלימוד הזה הוא כל כך יקר, הוא כל כך מתוק, כל כך פשוט. מה אני אגיד לכם, חבר'ה? הגיע הזמן, הוא אומר שזה הגאולה. להמשיך אורות זה גאולה, הוא כותב, זה מפורש, לא תחשבו שאני ממציא את זה. הנה הוא אומר, זה מפורש. הוא אומר בתחילה, לכן עכשיו לגאולה, המשכת האורות האלה שחסרים לנו. זה הגאולה. כולם שואלים אותי מה זה הגאולה. מה אתה רוצה להיות? מה אתה רוצה? מה? זה הגאולה. תמשיך מוחים, זה הגאולה. זה הגאולה האמיתית. שיש לאדם, יכול לפתור את הבעיות, כל הבעיות ייפתרו לו. כל הכאבים, כל החושים, כל המחלות, כל העוני, כל הטיפשות, הכל נעלם, כלא היה. מה אנחנו צריכים יותר? כן, בבקשה. רון, בכבוד רון. שלום הרב, מה שלומך? ברוך השם, תודה, תהיה בריא. תהיה בריא, תרגיש טוב. אמן, תודה. הרב בתחילת השיעור דיבר על הלל, שזה גימטריה אדנות. כן. רציתי לשאול את הרב, אומרים הלל יה, ורד חוכמה ובינה. נכון. אז אדנות או הלל יה? איך אני לומד את זה? אתה מתכוון הללויה. כן. את האמת, עכשיו אני לומד ממך משהו. אני לומד ממך אם אני כותב הללויה, אם אני כותב... כל זה הלל יה.
לא הלליה, אם אני כותב הללויה, הללויה, כן, אני רואה פה י"ק ו"ק, כן, הלל, ו"ק עולים לי"ק, נכון, ו"ק עולה לי"ק. אתה צודק, הלל זה אדני, ומה אתה אומר שאדני, מה? תסביר לי. לא, אני שאלתי, אני לא מסביר לרב חס וחלילה, אני שאלתי את הרב אמר הלל גימטריה אדנות. נכון, אדני. שאומרים הללויה, זאת אומרת חוכמה ובינה, לא? נראה לי שכן, לא חשבתי על זה אף פעם. כאילו שאדני הגיע למדרגה של בינה, אתה אומר. אתה אומר לי שאדני הגיע למדרגה של בינה. אני לא אומר שום דבר, אני שואל שאלה, אני לא יכול להגיד לרב שום דבר. לא, אתה מנסה להסביר. אתה אומר הלליה, כוונה הלל שזה אדני, הלל זה אדני, זה מלכות, זה לא בינה. השאלה שלי, מה הכוונה שהלל לא מתייחס לחוכמה ובינה, כי אומרים הלליה. לא, מתייחסת לאדני. אדני שמקבל את המוחין מיודקי. כן, כתוב מפורש שההלל ממשיכים למוחין. גם לזה וגם לנוק, לא רק לנוקבה. זאת אומרת, הללויה זה המשכת מוחין מחוכמה ובינה לזו, כן. תודה רבה. יפה, פתחת לנו ראייה יפה. בכבוד, רניאל גוטמן. ערב כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב. עשית לי קודם מה שנקרא זעזועים. דבר ראשון אני רוצה להגיד, אני פשוט מרגיש כאילו שאנשים, קשה להם לקבל את זה ולהיכנס לתוך סך הכל הרי הקבלה לא משנה, היא התורה היא בסך הכל באה לשנות לנו מודעות. זו מודעות שאנחנו צריכים לשנות. עכשיו זה מה שאני הבנתי ממך, משהו פה שאתה דיברת ברגע שנגיע למוחין הנכונים, זה בעצם אנחנו נגיע למודעות של משיח? כן, בהחלט, אני איתך מילה במילה. כן, זה הגאולה. האור הזה כרגע, את רוב האוכלוסייה, אפילו האוכלוסייה הדתית, זה חזק להם מדי, זה שורף להם מדי. כן, מסכים. זה השם בורחים מזה. מסכים. אז זה בעיה, אבל אין עוד דרך, נגיד, כמו רבי שמעון בר יוחאי וכל המקובלים הגדולים. הרי מה בסך הכל, כן, אפשר להגיד את המילה הזאת, בסך הכל מרככים לנו את האמת, שנוכל פשוט לגשת, כי לא כל אחד מסוגל ללכת ולראות את האמת הזאת מול הפנים. מה זה בעצם עושה? זה מפשיט לנו את כל מה שאנחנו חושבים שאנחנו. תעזור לי, רניאל, איך מגיעים לאנשים האלה? מה עושים? בוא תעזור לי, בוא תגיד לי אתה, מה אני עושה? אלה שקשה להם? מה אני עושה? איך? אלה שיושבים איתך, מי ששומע, לפי הבנתי, כן? איך אומרים? אני באתי ישר מהשחור, נפלתי על כאילו קבלה. אולי לא קבלה, אלא זה כאילו רק העטיפה הקטנה. אבל ברגע שאתה שומע את הדברים, את ההסברים שלך, אתה רואה את האמת. אתה רואה את החיבור של זה למציאות. אדוני, יש לי 10 תלמידים. זה מה שיש לי. 10 תלמידים, אתה יודע כמה שנים אני עולה? 15 תלמיד, 10, 20 תלמיד, 15 שנים. אני משלם כסף. כל מה שתורמים לי, אני נותן לתלמידים האלה. זה כולל. אני משלם להם, מחזיק אותם, נותן להם. ואנשים לא באים. לא באים. שורף אותם. אני לא יודע מה להגיד. וזה... אין מילה אחרת. לא יודע מה להגיד. אני לדבר רק להקריא. אז איך נביא את המשיח, איך נביא את הגאולה? אז במה נביא את הגאולה? לא יודע, אנחנו אנשי עורף. מה נעשה? מה אנחנו עוד צריכים? אנשי עורף, אתה רואה את זה? מה אנחנו עוד צריכים? מה, אנחנו לא מאמינים? אנחנו לא מאמינים לארי? מה, אנחנו לא מאמינים לארי? לא מאמינים לרב חיים ויטל? מה זה? אז למי אנחנו נאמין? אם הם לא, אז למי אנחנו נאמין? מה זה? יותר נוח לאנשים לשמוע סיפורי תורה. אתה לא צריך לגעת במוחין אפילו. אמרת יפה. אז
זה מה שרוצים. אמרת יפה, אמרת יפה. הם מושכים אותם בסיפורים של תורה, סיפורים של אנשים, וכל מיני תפאורות, אבל את האמת, להגיד להם תניחו תפילין. לא, צריכים שני זוגות תפילין, לא יניחו, תלמוד זוהר, בשום מקום, תדע לך, בשום מקום הם לא אומרים תלמד זוהר, שום מקום. אף מקום. אף מקום. תראה, אני רוצה להגיד לך, אצלנו, אני עכשיו כל הזמן מתפלל נץ, גם בשבת, כן? יפה. אחרי הנץ יש לנו לימוד. מתחילים את הלימוד עם סעודונת. אני אומר לו, אני מכריח אותו. אני אומר לך, מכריח אותו בכוח. הוא גומר את הקידוש, לקרוא לפחות 3 פסוקים בזוהר. יפה. אתה רואה את הסבל שלו, הוא סובל. הוא סובל, הוא עושה את זה ככה, אתה יודע, בלוק. תעשה את זה בעברית, שיקרא בעברית. שיקרא את זה בעברית, את התרגום. אל תיתן לו ארמית. תן לו תרגום. של המתוק מדבש, הקטנים, הכחולים האלה. תן לו את התרגום שיקרא. לא, אני נותן לו לקרוא, אני רוצה שהוא יקרא. שיקרא תרגום, שיקרא תרגום. הוא עושה את זה כמו מטוס סילון בשביל להיפטר מזה. שיראי. אני יודע, מישהו צריך להמציא עוד ריכוך. לא מספיק מה שהארי והרשש ואפילו מה שהרמח"ל, לא מספיק, צריך עוד לרכך כנראה. לא יודע, אין לי מה להגיד. מה אני אגיד לך? אני כואב את הכאב שלך גם כן. מה נגיד לכולם גם כן? נגיד לכולם, תעשו נפשות. אתה יודע, בוא נגיד לך עוד משהו. עכשיו זה זמן של בחירות בעיריות בארץ. אתה יודע, אני שמעתי, שולחים לי, העיקר תעשה נפשות למפלגה שלהם. זה מה שהם עושים. אז אותו דבר, אנחנו נעשה נפשות לקבלה. נגיד להם, אבל בקבלה אמיתית, לא קבלה של ההוא, השלגן הזה. לא, אנחנו נביא להם קבלה אמיתית. קבלה אמיתית זה קבלה של הרשש, של העץ חיים. זה כוונות אמיתיות, לא מהבטן שלנו. אסור לנו לדבר מהבטן, אלא מה כתוב. מה כתוב? אז אני צריך לעשות נפשות. רניאל גוטמן צריך לעשות נפשות. להקים קבוצה ולשבת בשיעור ולהפיס את הקבוצה הזאת בוואטסאפ או בקבוצה של לא יודע, אני לא מכיר, אני לא נכנס לקבוצות, אתה כנס לקבוצה ותשימו את הלימוד הזה, את השיעור, ושיבינו ושילמדו, שאם פעם ילמדו עץ חיים, פעם ילמדו, אין מה לעשות. אני יכול ללמד גמרא, תדע לך, אני לימדתי גמרא, לא שלימדתי גמרא, לימדתי גמרא, לימדתי משניות, לימדתי הלכות, אני בחרתי בקבלה, בחרתי. אני אומר לך בתור אחד, כאילו, זה, אפילו הלכתי לכמה שיעורי גמרא, אני מדי פעם פה, שם, אתה יודע, כי אני לא רוצה להיות טיפש לגמרי. אני חייב לדעת על מה הם מדברים. זה לא, הלימוד של הגמרא היום, זה לא לאנרגיה של היום. נכון. היום התותחים צריכים להיות יותר כבדים. נכון. צריך להיות תותחים כבדים. בדיוק, זה המילים הנכונות. רפאל חופי, כן, רפאל חופי, תעזור לו. רבנו. כן. תודה, רניאל, תקשיב. רבנו, מה שאתה, באמת, אני מכיר אותך שתעברי הרבה שנים, זה מילים יותר מדורבנות. זה מילים אתה מצטט, אתה לא מצטט, אבל אתה מנגיש את מה שכותב המערך, הוא זה צדיק קדוש לברכה, בהקדמה שלו לעץ חיים, והוא צועק על זה שם, והוא נגד ראשי הישיבות, ונגד כל העולם, והוא אומר, מה אתם תעשו? שפחה כתירה של גבעתה, ורבנו, הכתובת היא האמיתית, לדעתי, זה בישיבות הגדולות, זה בישיבות שלה, שברגע שיתחילו לזה, אנשים שם, זה גם ראשי הישיבות רבנו, זה לא... אפילו לא, מחילה שאני אומר את זה, זה עבודה, אני יושב תלמידי חכמים, אני מדבר איתם, אני קצת דברים, רבנו, הם מחילה, כואב, הם בכלל לא בכיוון, לא בכיוון. נחת מאיזה, מה אתה מדבר, רבנו, ברגע.
שזה יהיה דיבור וצעקות של ראשי הישיבות ושל האנשים, ומכל המגזרים רבנו, ולצערנו, הכואב הוא שהספרדים שהיו מונחים חזק מאוד בקבלה, נשאבו חזק מאוד לכיוון האשכנזי, והם פחות בקטע הזה. אתה ועוד בודדים כמוך מנסים למשוך את העגלה, ורבנו, זה יגיע או דרך הרגליים או דרך הראש. וזה כואב, זה בדיוק, אתה כותב את מה שראיתם, כל מה שכתב רבי חיים ויטל. סרטות הגאון לכל ישראל לפני 450 שנה בערך, אתה קורא את זה, זה כאילו נכתב היום. זה מה שאתה ציטטת עכשיו, אתה ממש הנגשת בצורה מאוד מתומצתת ויפה את מה שכותב בהקדמה שלו לעץ חיים. אני רוצה לפעל, שבאמת שכל אחד מכם, מקום אחד ילמד עוד אחד. תהיה לכם מצווה, יש לנו מצווה ללמוד וללמד, לשמור ולקיים. אתה חייב ללמד עוד אחד. חבר שלך, תשב איתו בשבתות, הוא מתפלל איתך, אפילו שכן, תעניין אותו, תסביר לו. כמו הם מעניינים אותך בכדורגל, אתה חס ושלום, סתם, הוא מעניין אותך במשהו, אתה תעניין אותו בקבלה. תגיד לו, בוא תשמע דברי קבלה, תשמע, תראה איזה דברים אלה רוחניים, איזה דברים אמיתיים על הנשמה, לפנימיות. בוא תשמע, פעם אחת, פעמיים, 3, חבר'ה, בסוף כל אחד יהיה לך חבר, תלמיד חבר. ככה אנחנו מגיעים לפרסם את שמו יתברך על פי הקבלה. זה מה שרוצה בורא העולם. מה לעשות? זה הרב חיים אתה צועק, כמו שהוא אמר עכשיו לפעמים. זה פתיחה לעץ חיים. תקראו את הפתיחה, אתם תפקו כמה הוא צועק על הרבנים, דאז, לפני 400 שנה. רב חיים ויטל צועק על הרבנים. התלמידים, למה אתם לא לומדים קבלה? למה? הרב כדורי, שהוא אמר את זה ממש בצעקה, אומר לו, כוונות, תתפלל עם כוונות. זה מה שצריך לעשות. לא יהיה גאולה, לא תהיה גאולה. מה יהיה גאולה? מה לעשות? חייבים את הדברים הגדולים האלה, את הזוהר הקדוש. בלי הזוהר הקדוש אין, הוא אומר את זה מפורש, הרב שבי, בדא יפקון מן גלותה. אין משהו אחר. רבנו תהיה גאולה, ואותם ראשי הישיבות, ואנשים שלא למדו והתנגדו ולא זה, האמן לי, יהיו בצד מבוישים. נכון, בטח, כנראה. חבר'ה, אני מודה לכם, לכולם. אתם רוצים להגיד עוד משהו? הרב, שאלה אחת, אני יכול עוד שאלה, הרב? בבקשה, רון, בבקשה. הרב אמר שאנחנו אומרים הלל כנגד השכינה, שבזמן זאת אומרת, בליל פסח, או מתי שהשכינה גודלת, נכון? נכון. אז למה לא אומרים בי"ד לחודש? למה אומרים באלף לחודש הלל? הרי באלף היא הכי קטנה. לא, באלף היא הכי גדולה. באלף היא כתר, היא מקבלת המשכה של הכתר. אריכנפין היא מקבלת. נכון, מצד אחד, כן, מצד אחד היא מסיימת והיא מתחילה. היא מסיימת גדלות של כתר, מצד שני היא מתחילה מלכות חדשה. זה שני דברים. זה ההגדלה של הזון. כך גדלים הזון. מצד אחד היא מסיימת קומה, מצד שני היא מתחילה קומה. היא מתחילה הלל בעדנין, היא מתחילה כתר. הרי זה גם כתר, ההלל עצמו. מצד אחד, מצד פרצוף הימים, היא מקבלת כתר. מצד הזמנים, מקבלת כתר, ומצד הימים מקבלת מלכות. היא מתחילה מחדש. היא א'. תודה רבה, הרב. תהיה בריא. כן. אפשר שאלה? כן, אליה. זמיר קודם, דניאל זמיר קודם. דניאל זמיר, בבקשה. שלום כבוד הרב, שהוא יפה, ממש מאוד. תודה. אבל נגיד, לגבי עם ישראל הם לא אשמים. אתה יודע, מפחידים אותנו שקבלה זה מזיק. אולי בגלל זה, אולי צריכים לעבוד להם צד אחר שזה לא מזיק. באמת יש בזה אור ואהבה, והרבה יותר כיף להתפלל עם כוונות, עד שבלי, וגם האנשים שמסבירים להם קצת, הם מתחילים להבין, הם מבינים שהם חייבים את זה. זה נותן הרגשה הרבה יותר טובה, הרבה יותר נכונה. בסדר, מה לעשות? מפחידים. אתה תגיד להם משהו אחר. נראה מה שיגידו. אחד יפחיד אותם,
ואחד ההפך, ישבח אותם ויראה שהקבלה זה לא, אין בזה שום פחד ולא קורה לזה שום דבר. מהדברים הללו, מה שמפחידים אותם, שאתה תשתגע וכל הדברים שאני שומע, אבל מצד שני, יש אלפים שלומדים, מקבלים מוחין ענקים, יש להם רוגע, יש להם חיים טובים. אני אחד מהם. לא חושב. רבנו, אני רוצה להעביר את השיעור שלך לכמה, אז תוכל לשלוח לנו לינק לשיעור. כן. אני רוצה לומר להם שיקשיבו לזה. בבקשה, ניתן לך, למה לא? צריך לך. להעביר את זה לכולם שבקבוצה, שיהיה, כן. להעביר את זה לכמה אנשים שישמעו מדקה עד דקה מסוימת, שיפנימו מה זה הדבר. כן, שתאמרו, אפילו שלא מבינים, תדע לך, רפאל, צריך להגיד להם ככה. דניאל זמר ככה צריך להגיד להם. אף על פי שאתה לא מבין, תשמע, זה תורה. לאט לאט, זה דברים שרק תוך כדי שאנחנו מקשיבים עוד פעם ועוד פעם, אז מתבהרת התמונה. אי אפשר, כי זה מהירות גדולה. זה כמו שבן אדם נוסע מהר מכביש, והוא רואה את העצים ככתם ירוק. בסדר, כתם ירוק, אבל אחר כך כשאתה הולך עוד פעם ועוד פעם ונוסע מתחיל לנסוע לאט, רואה שזה עצים, ככה זה קבלה. קבלה זה בהתחלה אתה נוסע מהר, אז אתה לא רואה, אתה רואה רק כתמים. אבל לאט לאט זה יתבהר שזה עצים ופירות וכדומה וכדומה. רבנו מכילה רק דבר אחד, אחת התאוות החזקות והקשות שיש בעולם זה שליטה. כן. ואם תביא את זה לישיבות ולראשי הישיבות, תלמד את זה, והם לא מכירים את זה, הם יכולים להיות כאחד העם, כאחד התלמידים בכיתה א'. וזה קשה מאוד להגיד לבן אדם, תראה מה פרעה עשה בשביל לשמור על שליטה, תראה מה בעולם שלנו עושים לשמור על שליטה, מה פוטין הרשע יימח שמו, מה אסד ועוד כל מיני אנשים רק בשביל שליטה. אז אני אומר דברים קשים, אני יודע שאני אומר דברים קשים, אבל ללכת להגיד לאנשים שיש להם מאות ואלפי תלמידים, מעכשיו צריך ללמד את זה וללמד את זה, רבנו, אתה שמת אותם בכיתה א', ובן אדם לחזור לכיתה א', זה בשבילו הרגת אותו. יפה, לא חשבתי על זה, אתה צודק, לא חשבתי על זה. מה? לא חשבתי על זה, זה משפיל אותו. כל אלה שמגיעים, הגיעו, ברגע שמתחילים ללמוד קבלה, זה כיתה א', אתה צודק. לא בא אליך איזה רב שאני לא רוצה להגיד, שאתה אמרת, מישהו מאוד גדול, ביקש ממך תאמן אף אחד באום פרטי, ואתה אמרת לו, לא, תבוא לוקח יחד עם כולם, והוא לא רצה. נכון. אתה סיפרת, לא להגיד שמות השם שמו. נכון. אז תבוא למישהו שיש לו עכשיו ישיבה של לא יודע מה, שכמה מאות, ותגיד לו צריך להתחיל ללמוד באוצרות חיים, והבן אדם צריך להקשיב כמו התלמיד שעכשיו הגיע לישיבה. נכון, הייתה קבוצה כזו של רבנים בבני ברק, ביקשו ממני שאני אלמד אותם, קבוצה של רבנים, דחיתי, אתה יודע מה הם אמרו לי? היה איזה רב אחד שם, אחד מהפורסמים בבני ברק, אמר לי, אני מבקש לימוד אישי, אני ואתה בלבד. אמרתי לו, לא, אני לא מעוניין, אני לא יכול ללמד אחד. אם אתה רוצה, תצטרף לקבוצה גדולה, כן. הייתה עוד קבוצה של רבנים שהתאספו באיזשהו מקום, אמרו לי, בוא תלמד אותם. אני לא רציתי ללמד אותם, אתה צודק, מהפחד הזה, יכול להיות, אני אגיד לך, את האמת, יכול להיות שההרגשה שלהם, שהם יושפלו, יתחילו מההתחלה, וזה יהיה בעיה. ירגישו כיתה א', זה קשה. אתה צודק. צודק רפאל אלחופי, אם לא ישברו את המידות שלהם, יהיה לנו קשה ללמד אותם. חייבים לשבור את המידות שלהם. חייבים. תודה רפאל אלחופי. אליאן אבי, בבקשה, אחר כך רפאל יאירו. אבל אני אגיד לך משהו אחד, תסכים איתי, נגיד דבר אחד וזהו. כן. הרב, חסר לנו מוחים חדשים. אני אומר לך הרב, אני מרגיש את זה על הבשר שלי, חסר לנו מוחים חדשים. כל הקבלה והכל הרב זה דבר מאוד מאוד גבוה, אבל חסר לנו מוחים של המשיח, חסרו לשמור את המוחים החדשים. כן. בסדר, חסר לנו... הרב, זה חסר, כי כתוב יודו חמים אלוקים, יודו חמים כולם. היום, כדי שיהיה הכללה שכל העולם עצמו, באלוקות עצמו, צריך משהו שלא היה אף פעם, הרב. כן, מסכים איתך. אני מסכים איתך מילה במילה. אני מסכים איתך שהאלוקות רוצה להתגלות בדרגה מאוד מיוחדת, לא כמו שאנחנו היום. זה לא מספיק לה. בשביל שתבוא ולהתגלה. כל המוחים בגלות. יפה, נכון. אז אליאן נביא, רפאל יאירוב, בבקשה. צודק, אליאן יחד איתך. רפאל יאירוב.
כבוד הרב, ערב טוב. שאלה, לנושא, כמו שדיברתם על הלימוד זוהר, אני פעם הצעתי לרב של הבית כנסת, שיכניס לתוך הלימוד שיש לנו כמה פעמים בשבוע, בשבת גם, לפחות טעמי זוהר, טעמי של זוהר אחד, לפחות זוהר גאולה. אז יש לו גישה, היא לא ששלילי, סוג של עצירה. עכשיו, אני רציתי לשאול את הרב, מה אתה יכול ללמד אותי שאני יכול לתת ייעוץ לרב של הבית כנסת, שמלמד הרבה דברים, הכל חוץ מזוהר, חוץ מקבלה. אני לך כשנדבר, עכשיו רפאל חופי אמר לך, בשביל לבוא ולגרום לו שירצה, אתה צריך להשפיל אותו, כי הוא צריך ללמוד, להיות תלמיד. בשביל ללמוד קבלה, הוא צריך להיות תלמיד, והוא לא רוצה לרדת למדרגה הזאת, הוא לא רוצה, זה בשבילו שבירת המידות, זה קשה לו להיכנע מול לימוד כזה. כולם מתחילים, הרבה מתחילים, והם בורחים, הרבה מרבנים, אני מדבר רבנים גדולים, הם מתחילים ללמוד את זה, והם בורחים, הם לא רוצים להמשיך בכיוון הזה, כי זה, הם צריכים לרדת למדרגה שהם ביטול, הם צריכים לגרום כל המוחין שלהם שיתבטלו ויחליפו מוחין חדשים, הם לא יכולים. מה שאתם לומדים זה מוחין אחרים. אליה נבי אמר לי, עכשיו, מה הוא אמר? צריך משהו מיוחד. אני אומר לך, אליה נבי, זה לא רק אתה, אומר, כולנו אומרים, בבקשה, זה מוחין, אם אתה תבין את המוחין האלה, אליה נבי, אני מבטיח לך, אתה תגיד שזה המוחין, מה שצריך. זה מה שצריך, זה המוחין שצריך לעבוד את השם יתברך. אני לא רוצה לגלות לך איך מדרגות, כי יהיה לך קשה, אני אומר לך, לא תוכל. אם אני אלביש אותך, לא רק אתה, אם אני אלביש אותך את הלבוש האמיתי של הקבלה הזאת, לא תוכל לעמוד בו. זה מדרגה מאוד גבוהה, זה עדיין לא הגע, אפילו לא 10% לא שמעת מאיתנו. 10%, אני אומר לך, 10% מהקבלה אתה עוד לא שמעת. איך הנהגות, אני לא מדבר עכשיו על... הרב, אני משתוקק ללמוד, הרב, באמת, בחיים שלי, מבטיח לך, בחיים שלי, הרב, אני משתוקק ללמוד את הדברים האלה, משתוקק. אבל מישהו שבאמת יכול ללמד אותנו את הדברים האלה, הרב. לא מישהו שיגיד דברים, ואחרי זה אנחנו מצטער על זה שהוא אמר את זה, כי זה לא דעת הראייה הקדוש. נכון, צריך באמת לקיים, אבל זה קשה, זה 2 זוגות תפילין, זה כל יום לצבול, זה כל יום תיקון חסות, לקום וזה. זה התעניות, סיגופים, כן, נטלת נדרים כל יום שישי, הרבה דברים, רק הכוונות של האכילה זה חצי שעה, רק הכוונות של האכילה, איך, מה תעשה, אתה יכול לקיים דברים כאלה, זה רק התחלה, מה שאני מספר לך על ההנהגות האישיות שצריך להתנהג בהן. ובכן רבותיי, אני נכון אמרנו שאם רב שהוא הגיע לגדולה, אבל לא למד קבלה, הוא בא ללמוד עכשיו קבלה, הוא מרגיש כאילו ירד לכיתה א'. נכון, זה מה שאפשר. אם הוא שומר על השפלות שלו, הוא גודל בבת אחת. אם הוא לא מתגאה, הוא מקלוט את זה הכי הרבה, למה יש לו את כל הבסיס. את כל הבסיס כבר יש לו. את כל הגמרא, את הכל יש לו. יש לו בסיס טוב, הוא יכול לעלות בבת אחת. בסדר. אני רואה יצחק אילוז היום לא שאל שאלות, כנראה זה מובן לו כל הלימוד. אני מודה לכולם, אני מברך. יצחק אילוז, מה קרה היום? בסדר. אז אנחנו נברך את צה"ל, קודם כל. מי שברך לאבותינו אברהם יצחק ויעקב ושלמה יברך וישמור ויצור את כל חיילי צבא ההגנה לישראל העומדים במשמר ארצנו בגבול לבנון עד לבוא הערבה ביבשה באוויר ובים, כל מקום, כמו שרפאל חופי אומר, כל מקום. למה? כי הם נמצאים בארצות הברית ונמצאים בכל מקום בעולם, חיילי צבא ההגנה לישראל, משם הם שומרים עלינו. מה אתם חושבים? הם הולכים, מסכנים את החיים שלהם בכל מקום בעולם. אז השם יכניע את אויבינו. כל מקום שהם, אז השם יחיים ושמירם ויצילם מעין הרע ומייסרם כל חטא ועוון, יאריך ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים. בין כי אנחנו נברך את כל הפצועים שישיב אותם בריאים ושלמים. אנחנו מכוונים על מלאכים קדושים תמיד, אנחנו מכוונים בפתיחת ההיכל שילכו וישמרו על כל חייל וחייל
שיחזירו אותו לביתם בריאים ושלמים, אמן כן יהי רצון. חיים טובים. דבר גם אותנו, את אנשי השיעור, מה איתנו? בטח צודק. מי שברך אבותינו מוסחב יעקב ושלמה, הוא יברך את כל החיילים האלה שהם חיילים טובים, חיילי התורה, חיילי הקדושה, חיילי הקבלה. אתם עומדים השורה הראשונה, תדעו לכם, אנשי הקבלה זה הקומנדו הימי, הקומנדו הימי של הקדושה. הם, שניכם יזכה אתכם בורא עולם בכל מלידתם, יאריכם לכם בטוב, שנותיכם נעמים, מתק מעליכם מדהימים. תזכו בעזרת השם לחתן בנים ובנות, תזכו לפרנסה גדולה, תזכו לשפע של חוכמה, קדושה ושל קבלה, ויאריכם לכם בטוב, שנותיכם נאמן כן יהי רצון.